יומיים אחרי הפיגוע בצומת אלעזר בגוש, הרופאים ממשיכים להילחם על חייו של נחום נביס, בן 17. אחותו נועם בת 20 מתאוששת ומצבה מוגדר קל. היא לא זוכרת את הפיגוע, היא זוכרת שהיא עברה את הכביש עם נחום מהמעבר החצייה עם הרמזור, לדרך היחידה לעבור את הכביש בלי להסתכן, להגיע לתחנה. אז היא אמרה לו, תמהר, תמהר, ואז בלנק, כנראה שהוא... הם גם היו מגב אליו, אז הם לא ראו אותו מתקרב. זו לא הפעם הראשונה שהטרור מכה במשפחת נביס מאלעזר. לפני 15 שנה נפצעה האם זהבה בפיגוע התאבדות בקו 14 א' בירושלים. 8 בני אדם נרצחו בפיגוע הזה, ויותר מ-60 נפצעו. זהבה הושפזה בבית החולים הדסה עין כרם, שם מאושפזים היום 2 מילדיה. מתחקיר הפיגוע שלשום עולה כי המחבל דרס את נחום ונועם כשהיו בדרכם לתחנת האוטובוס בצומת סמוך לאלעזר. את התחנה מקיפים עמודי מיגון מבטון, אך המחבל הספיק לפגוע באח ובאחות עוד לפני שהגיעו לשם. מהצומת ועד התחנה יש 90 מטר שבהם מי שהולך על המדרכה לכיוון התחנה, עד שהוא מגיע לתחנה שהיא מוגנת מדריסה, הוא בעצם חשוף לכל רכב שמגיע מאחוריו. לצערנו, הכתובת פה הייתה על הקיר. חייבים לשים שם עמודי מיגון ולמנוע דברים כאלה. הפיגוע בצומת אלעזר הוא השלישי בעשרה ימים. קדמו לו הפיגוע בעיר העתיקה בחמישי, והפיגוע שבו נרצח דביר סורק רק כמה קילומטרים מאלעזר. במערכת הביטחון חוששים שמחבלים נוספים ינסו לפגע בהשראתם.